שני זוגות עיניים. הלוואי שהייתה לי כוס מים, אמרה אלן באמצע הלילה. אז לכי לקחת, אמר האריה מצידה השני של הכרית. אני מפחדת, אמרה אלן. ממה? שאל האריה. מדברים. איזה מין דברים? שאל האריה. דברים מפחידים, דברים שאני לא יכולה לראות בחושך. הם תמיד עוקבים אחריי. איך את יודעת? שאל האריה. הם תמיד מאחוריי, אמרה אלן. כשאני מסתובבת, הם קופצים מאחורי הגב שלי. את שומעת אותם? שאל האריה. הם שותקים, אמרה אלן ונרדה. זה החלק הכי גרוע. האריה חשב לרגע. אמר. הם איומים, המשיכה אלן. אלן, אמר האריה, אני לא חושב שהדברים האלה באמת קיימים. אז איך הם יכולים להפחיד אותי? שאלה אלן בבוז. הם מפחידים נורא. אני בטוח שהם ממש מפחידים, אמר האריה. אבל אם הם מתחבאים מאחורייך, הם לא כל כך אמיצים. אלן הביטה באריה בזעף. אחר כך היא חשבה על מה שהוא אמר. הם כנראה לא ממש אמיצים, הסכימה. הם לא היו מעיזים להציק לי אם הייתי יכולה להביט לשני הכיוונים באותו הזמן. נכון, אמר האריה. ולמי יש שני זוגות עיניים? לשני אנשים, אמרה אלן, ובעטה אל המקום שבו נמצאת התקרה כשלא חשוך כל כך. אם הייתי שני אנשים לא הייתי מפחדת ללכת במסדרון ולקחת כוס מים. לפתע היא תפסה את האריה. הצמידה אותו אליה והביטה לתוך עיניו. העיניים שלי הם כפתורים, אמר. כפתורים תפורים, אני לא רואה טוב בחושך. אף אחד לא רואה טוב בחושך, אבל הדברים לא יודעים את זה. איך את יודעת שהם לא יודעים? אני יודעת הכל עליהם, אמרה אלן. אל תשכח, אני המצאתי אותם, נכון? אמר האריה. אמרתי שהדברים האלה לא קיימים. בטח שכן, אמרה אלן. כרגע אמרתי לך שאני המצאתי אותם בעצמי. כן, אמר האריה. אז אני אמורה לדעת, נכון? אמרה אלן, והניחה את האריה על כתפה כדי שהוא יסתכל מאחוריה. תפסיק להתווכח איתי ואל תעצום את העיניים. אלה כפתורים, אמר האריה, והתנועה על כתפה של אלן בזמן שחצתה את החדר. העיניים שלי אף פעם לא עצומות. יופי, אמרה אלן ופתחה את הדלת של החדר שלה. אלן אחזה בזנבו של האריה כדי שלא ייפול, וצעדה במסדרון אל חדר האמבטיה. היא שתתה כוס מים והלכה בחזרה למיטה. היא הסתכלה קדימה כל הזמן, והאריה הביט לתוך החשיכה שמאחוריה, ולאורך כל הדרך אף דבר לא העז להציק להם. שתדעי שהעולם הוא גלגל, הוא מלא פינות למרות שהוא עגול, ואבא ואמא אוהבים אותך אבל גם הם לא יודעים הכל. שתדעי ללכת לאט ומהר, ומתי ואיפה לעצור, וגם ביום חשוך וקודר תטפסי לך על קר.